אני פיקרי אבו חמד ממשפחת מסרווה. אני בן 36, נשוי שתי בנות, ואני בעל המוסך. אני פה מהכפר. למדתי מכונאות, עשיתי הנדסי רכב. אחרי כן עשיתי הסמכה לניהול מוסך. אני גם רב בוחן לבוחן מכוניות ובדיקה לפני קנייה. עבדתי בכל מיני מוסכים ברחבי הארץ, בכפר סבא, בנתניה, חדרה, עד שהסקתי מסקנה שצריך לפתוח עסק משלי. מבחינת עסקים זה אתה יכול להגיד שקצת קשה, הרבה תנאים, צריך לעמוד מבחינת איכות הסביבה, משרד תחבורה, מועצה, הרבה תשלומים. בסוף החודש אתה כמעט לא נשאר כלום. התחביב של היום זה הג'יפים, עושים טיולי ג'יפים בכל מיני מקומות בארץ, עם חבר'ה יהודים, עם ערבים, יוצאים ביחד לטייל, עושים בוא נגיד שישי שבת, לכל מיני מסלולים שמורידים מהאינטרנט, מעלה עקרבים, כל טיול, אז מכירים עוד אנשים, עוד חברים, ומגדילים את ההכנסה של המוסך. באים לתקן אצלי, וככה אחד עוזר לשני. בוא נגיד היום יש אצלי עבודה, קורה היום משהו חס וחלילה, קורה איזה מקרה דקירה או משהו, למחרת אין טלפונים, לא מתקשרים כי הם מפחדים להיכנס בו לכפר. צריך לקום ולעמוד ולבוא אחד אצל השני. אנחנו חיים ביחד שאין ברירה. אחד צריך לעשות כבוד לשני, לבקר את השני, לעמוד ליד השני, כי אנחנו גרים במדינה אחד, במקום אחד, ואין ברירה. אני בעד שלום ומקווה שיהיה שקט לכולם, וכולם יהיו חבר'ה, כולם יעזרו אחד לשני, ואינשאללה נתפטר מהבעיות האלה.